ערב טוב, ברוכים הבאים. ברוך השם, גם השנה אנחנו מתכנסים לערב לסוקי שמייצה ליבד הילחסה בשאלות של הלכות יום הכיפורים. השנה יש חידוש שהערב מתחלק לשני חלקים, כשלפי ההנחיה של הרב, החלק הראשון התמקד בשאלות של יום הכיפורים, והחלק השני מתמקד בשאלות של חולה סופני, לאו דווקא בקשר להלכות יום הכיפורים, אלא שאלות שנוגעים לחולה הסופני. ברוך השם, אנחנו זוכים שאפשר להתכנס תחת קורת גג אחד, כל המומחים בראשות הרב. השנה פרופסור יונתן הלוי לא נמצא, מכיוון שהוא נמצא בארצות הברית, אז לכן הוא השנה לא נמצא פה. והזמן קצר, אז אנחנו בעזרת השם נתחיל. זאת הזדמנות כמדי שנה להודות למורי ורבי בפסיקות הלכתיות, שמנחה אותי במשך כל השנה את כל השאלות עם זמינות. ומאז שמורי ורבי רב שלמה זלמן אוירבך זצ"ל נפטר, אז אני מוצא אוזן קשבת וכתף מסייעת בכל השאלות ההלכותית מכבוד הרב. אז ברכתי, איחוליי ותפילותיי שהרב יזכה להמשיך ולראות הלכה ויקוים אוידינובון בסייבו דשנים ורענן עמיו ושיגמר חתימה טובה. כבוד הרב, בבקשה. הרופאים שנמצאים השנה איתנו זה דוקטור גבריאל מונטר, מנהל מחלקה פנימית בבית החולים שערי צדק, מומחה לסכרת ואנדוקרינולוגיה ורפואה פנימית, ונמצא איתנו דוקטור אמיר אורלב, מנהל המחלקה הקרדיולוגית בשערי צדק, ידיד ותיק, ואני בטוח שנסתייע עם שניהם. בהמשך צריך להגיע עוד מעט מנהל היחידה לאורולוגיה אונקולוגית בבית החולים בלינסון, רופא יחיד ומיוחד בארץ בתחום הזה. שם שלום. דוקטור אלי רוזמום. אז קודם כל ערב טוב לכל אחיי וידידיי רבנים חשובים. יושבים כאן דוקטור רוזמום. הרגע הזכרתי אותך, ברוך הבא. חבל שלא שמעת את דברי השבח. אז כמו כל שנה אנחנו מתכנסים כדי לדון בכובד ראש בהלכס החג בדיני יום הכיפורים. בתמיד, קודם כל גם אני רוצה להודות לחבריי הרופאים, יכול להיות שגם פרופסור שלזינגר נמצא לצערי בלוויה ולכן הוא מאחר, יכול להיות שגם הוא יצטרף. המיוחד בשולחן הזה שיושבים לימני ולשמאלי זה לא רק רופאים מהשורה הראשונה, אלא רופאים לא רק מדקדקים במצוות אלא גם תלמידי חכמים, ואף על פי שכתוב בשולחן ערוך שסומכים גם על רופא נוכרי, כך מפורש בשולחן ערוך סימן טוב רשיות חס, ודאי שיש מעלה כאשר רופאים יודעים מה זה צום ביום הכיפורים, והם גם יראי שמיים ותלמידי חכמים. אז קודם כל אני מודה לכם שפניתם מן העומס של היום יום כדי לזכות את הרבים. יושבים כאן בבית המדרש רבנים ומורי הוראה שמאות וגם אלפים סומכים על פסקיהם. הסיבה שאני יושב פה למעלה זה רק משום שאני ממלא תפקיד, אבל יש פה הרבה רבנים חשובים, כל אחד בשמו הטוב יבורך, ועוד יצטרפו בהמשך מחשובי הרבנים והפוסקים בירושלים אל הקודש, ולא רק בירושלים אלא גם ממקומות רחוקים. ותמיד כאשר אני פותח את הערב הזה אני אומר, אנחנו עוסקים בשתי ההלכות החמורות ביותר שיש בתורה ואיך לאזן ביניהם. מצד אחד אכילה ושתייה ביום הכיפורים זה איסור כרת,
ואל העבירות החמורות שביותר, ומאידך המצווה הגדולה שבתורה שדוחה את כל המצוות האחרות, וזה המצווה של וחי בהם ולא שיומס בהם, ואיך מאזנים בין שני העקרונות האלה. אנשים בדרך כלל מאוד מצטערים לשמוע שהם חייבים לאכול או לשתות ביום הכיפורים, ותמיד אני מספר את הסיפור כאשר הרב מוויז'ניץ לפני קרוב ל-200 שנה, צמח צדיק, היה צריך לאכול ביום הכיפורים במצוות הרופאים והיה מאוד שבור. ביקשו מהמחותן שלו, רב שיעלה מבלז, האדמו"ר השני לבית בלז, שיחזק אותו. ורב שיעלה מבלז כתב מכתב למחותן שלו, לרב מוויז'ניץ, והוא סיפר ששנה אחת אביו הגדול, השר שולה מבלז, נאלץ לאכול ולשתות ביום הכיפורים. הוא אכל בהתלהבות שלא ראו אצלו ערב אכילס כזייס מצה בליל הסדר, משום שאומר שאני הולך לקיים את המצווה הגדולה שבתורה וזה וחי בהם. בשולחן ערוך כתוב שחולה שצריך לאכול לא אוכל בשמחה. כוונת השולחן ערוך, הוא לא שמח שהוא יכול לאכול. מצד אחד הוא מצטער, אבל מאידך עם תחושה עמוקה שזו מצווה התורה. ואם הוא צריך לאכול לפקח את נפשו, לא צריך לחפש חומרס, אלא לקיים את מצוות השם. אז אנחנו מתקצים כדי לדעת מתי מותר, מתי צריך לאכול, וכפי שאמרתי, חלק גדול של הערב יעסוק בטיפול בחולים סופניים, משום שמתקמצים בו רבנים. כל שנה אנחנו עוסקים בשאלות של יום הכיפורים, פחות או יותר, התשובות חוזרות על עצמם. הנושא של טיפול בחולה סופני הוא שאלה מצויה, שכיחה יותר ויותר. ברוך השם, עם התקדמות הרפואה והטכנולוגיה, יש בקרבן יותר ויותר חולים או אנשים בעלי זקנה מופלגת, חולים שלפני דור או 30 או 40 שנה, תוך זמן קצר היו נפטרים לבית עולמם, והיום מצליחים לתת להם יותר אריכות ימים ושנים, ולכן יש יותר ויותר חולים סופניים בקרבנו, ואין לך רב שאיננו מתמודד עם שאלות קשות של סוף החיים. החייה, הנשמה, כמה צריך לטפל. אז חלק הראשון של הערב, קודם כל אנחנו עוסקים ביום הכיפורים, ואחר כך אנחנו נעבור לעסוק בסוגיות של סוף החיים, כי השאלות האלה חשובות ועצומות. אז כמה דברי הקדמה בענייני יום הכיפורים, ואני אקצר בעניין הזה. המושג של שיעורים. יש מעט מצבים שחולה צריך לאכול. בדרך כלל מדובר במי שצריך לשתות. אם זה מחמת מחלות בכליות או חשש לכליות, מושתלי כליה, תורמי כליה. אם לפעמים אישה בהיריון מחשש ללידה מוקדמת שאנחנו רוצים למנוע, והתייבשות יכולה להביא ללידה מוקדמת, מעט חולים צריכים לאכול. אנחנו מתירים לחולה לאכול כאשר הוא חולה תשוש ובמצב קשה. חולה אונקולוגי שלפעמים תשושים מאוד וחלשים מאוד עם מחמת עצם המחלה, כאשר מדובר בסרטן מפושט, או מחמת הטיפולים הכימותרפיים, חולי לב, אנורקסיה. אנורקסיה זה מחלה שאני פוסק תמיד, אפילו לא שיעורים, משום שאנורקסיה זה בעיה בבעיות אכילה, וזה בעיה פסיכיאטרית בעצם, ואם נכביד על החולה שהוא צריך לאכול לשיעורים, זה יפיל אותו אחורה. אבל כאשר מתאפשר הדבר, שותים לשיעורים. וברוב המקרים אפשר לשתות לשיעורים. המקפידים לשיעורים מקבלים מספיק נוזלים. היום נשארתי מכמה אנשים, הורה שהוא דימנטי עם אלצהיימרס, והוא לא יוכל לשתות לשיעורים, ואי אפשר לעמוד לידו כל היום, אז עם שיעורים זה לא אופציה, אז שותים רגיל. אבל אם צריך לשתות, לא להחמיר. ברוב המקרים, שיהיה לשיעורים אמור להספיק.
אדם שיקפיד על שיעורים יקבל כמות נוזלים לא פחותה מאשר ביום רגיל, ובוודאי אין עניין ביום כיפור לאכול ולשתות יותר ממה שהיינו עושים ביום רגיל. אז השיעורים זה נושא מורכב. רבים טועים לחשוב ששיעורים זה היתר גורף, היתר לכתחילה. גם שיעורים מותר רק כשיש חשש סכנה, כי חוצי שיעור עושו מנה תוירה. ואף על פי כן, כשמדובר במקרים קיצוניים, אני נוהג להקל בשיעורים. רב שלוימה קלוג בשלוש מקורות שונים, חוכמה שלוימה שולחן אורך, אורך חיים שין חופכס, יורדי עקוף נון ווב, אלף לוחו שלוימה רייש בייז, רב שלוימה קלוג מתיר שיעורים אפילו לחולה שאין בו סכון, וזה חידוש עצום, שהרי חוצי שיעור עושה מנה תוירה. ספר החינוך שין יוד גמל, במצווס יום הכיפורים, ספר החינוך כותב שפורס פורס מקשי המותר אפילו בחולה שאין בו סכנה גמורה. ולא ברור מה הכוונה אין בו סכנה גמורה, או שיש סכנה או שאין סכנה. סופק סיכונה, דוחה פיקוד, דוחה כל מצווס התוירה, אז לאו דווקא שיעורים. אז מה הכוונת ספר החינוך? ששיעורים מותר כשאין סכנה גמורה. אפשר לפרש את דבריו בשתי דרכים. יש חשש סכנה, אבל כל כך רחוקה שאין להתיר איסור דיורייתא. מוגן אברום כותב בשינטת זיין, איך עוד מאלף לא מוגדר כפיקוח נפש. בניין ציין, האורך לנהר בתשובה ידועה בעניין מציצה, כותב בניין ציין, אפילו איך עוד מאלפי אלופים נחשב פיקוח נפש. אולי הוא כתב בדרך הפלגה. אבל יש כבר תשובה בתומס הדשן, רבי קיווהג במסכת שבס ממהי, לא כל חשש סכנה שהיא רחוקה ביותר, יש לדין פיקוח נפש להתיר חילול שבת, כי בספרות הרפואית יש כל מיני סיפורים מוזרים. אדם היה לו דלקת שיניים, ופתאום תוך רבע שעה הוא מת. לא כל חשש רחוק ביותר מוגדר כפיקוח נפש. אולי זה כוונת ספר החינוך, אין בו סכנה גמורה, שיעורים מותר. שבוע סחוף גמר עומד בייס כתוב בתויספס, חוץ השיעור, אין בו לא לאו ולא עשה, אלא איסור בעלמה. ולכן חוץ השיעור בכל זאת, דיורייסה אבל איסור קל. אז בקונטרס שיש על השולחנות, אין מספיק קונטרסים, יש תשובה ממני, והבאתי מקורות שלפעמים גם איסו דיורי סמותה לכל שאין ביסקון. הדוגמה הבולטת זה המגד משנה פרק חס מהמכון הססורי שסובר שלא כדרך אכיל איזה איסו דיורי סבי אף על פי כן גמרה מפורשת בפסוחם חופי מותה לכל שאין ביסקון. ולכן במקרים קיצוניים, ודאי לא לכל מי שלא מרגיש טוב, אבל במקרים קיצוניים, כשזה נושק לסכנה, אנחנו נתיר אכילה או שתייה לשיעורים. אבל שיעורים זה לא היתר גורף לכל מי שלא מרגיש טוב. אין היתר שיעורים לחולה שאין בו סכנה, רק כאשר מדובר במקרים קשים וקיצוניים. כשיש שש, למשל, אבנים בדרכי השתן, או אבנים בכליות, אין כאן חשש סכנה, לא באופן ישיר, אבל כאבי תופת שאי אפשר לעמוד בהם. יש מושג צורך עני. סעיף הראשון בסימן תוף ריש יוד חס, חולה שאומר צורך עני, מותר לו לאכול ולשתות. גם אם הרופאים אומרים אין שום חשש סכנה, אנחנו סומכים על תחושת החולה. בימי קדם, כאשר הרופאה לא הייתה כל כך מתקדמת, הסעיף הזה, הלכה הזו, היה מובן יותר. רופאים לא יודעים. ואנחנו אומרים שהחולה יודע יותר טוב. היום, עם התקדמות הרפואה, האם עדיין יש דין של צורך עני? התשובה היא כן. דיני השולחן ערוך נתנו לנצח נצחים. וגם היום, עם הידע הרפואי העצום שיש בידינו,
אם חולה אומר צורך אני, מותר לו לאכול. המשנה ברורה טוב רשות זין סעיף קודנבו ומביא מחלוקת האחרונים. האם רק חולה שאומר צורך אני הוא אפילו אדם בריא? ישוע סיינקב אומר, אפילו אדם בריא. שייך הנוח משמע, חולה שאומר צורך אני. חסם סויפר, תשובס אבן העזר בייס פי בייס עושה פשרה. הוא אומר בריא, שמומר צורך אני, שיקח בעצמו. נטיל לו לקחת, אבל אנחנו לא ניתן לו. בדרך כלל אדם בריא לא אומר צורך אני, רק כשיש בעיה רפואית. וצורך אני שכיח אצל נשים בהיריון. הרבה פעמים בהיריון אישה מרגישה, אני חייבת לשתות, חייבת. אז המורדכי במסכת שבס, תוף סמך דלת, כמדומני, בגוס מורדכי, מביא מחלוקת. רבי יצחק בן שלמה, הריבש מבעלי התויסבס, לא תשובס הריבש. אומר, צורך אני זה רק כשחולה אומר, אם אני לא אשתה, אני לא אוכל, אני אמות. שואל רבי ניתם, מה? מה זאת אומרת הוא ימות? מנין לו לדעת שהוא ימות? הוא לא נביא, הוא לא רופא. ולכן רבנו תם סבור, צורך אני זה לא, אם אני לא אוכל חלילה אני ימות, צורך אני זה צורך אני. וזה מצוי אצל נשים בהיריון, ואצל אנשים שסובלים סבל וכאב בלתי נסבל, כמו אבנים בדרכי השתן או בכליות. אז גם אם הרופאים אומרים, לא רואים שום סכנה, סומכים על החולה. ואם הוא אומר, אני חייב, אנחנו מתירים לו לשתות. אם אפשר שיעורים, אם הוא באופן סוביוקטיבי אומר, אני צריך יותר, אנחנו מתירים לו. זה הדין של צורך אני. אז רק ראיתי חשיבות להדגיש כמה נקודות מאוד יסודיות בהלכות האלה, ו... אני וצוות הרופאים ישתדלו לענות על כל שאלה שיעלה מצד הציבור הרבנים, קודם כל בדיני צום ביום הכיפורים. קצת יותר בקול אם אפשר. אחד מבני המשפחה צריך להיות צמוד אליה, להזכיר לה שתאכל ותשתה. בגלל הגיל. לפי העניין. תשובס הגאוינם, שערי תשובס שין חוף ה', מתייחס ממש לשאלה הזו. לא שערי תשובס שוכנוך, יש תשובס הגאוינם, שערי תשובס שין חוף ה'. כתוב שם שאדם זקן מופלג, תשוש, אסור לו לצום. בדרך כלל אנחנו לא פוסקים הלכה מתוך ספרות הגאונים. אלא אם כן, הראשונים מביאים את הפסקים האלה. תשובס הגאונים שנתפסו ב-100-200 השנים האחרונות, לא תמיד לגמרי מוסמכים. הרבה מהספרים האלה יצאו לאור על ידי ארגוני משכילים, ובדרך כלל אנחנו לא פוסקים הלכה מתוך הספרות של תקופת הגאונים, אלא אם כן דבריהם מובאים בראשונים. הפסק הזה לא מובא אצל אף אחד מרבסינו ראשונים, אבל הוא כן מובא רוח חיים של רב חיים פלאג'י, בסימן תוף קופנון בשולחן אורך אור החיים, כף החיים תוף ריש יוד חס סיף קודן חס, מצטט את רב חיים פלאג'י, אז הפסק הזה כן מובא, לא בראשונים, אבל הוא מובא באחרונים. אני יודע אישית על כמה מגדולי ישראל שהגיעו לזקנה מופלגת והפסיקו לצום. אני לא מוסמך להזכיר שמות, כי לא הוסמכתי על ידי בני משפחותיהם, אבל כך פסק רב שמא זלמן לאנשים בעלי זקנה מופלגת. יש אדם זקן מאוד, אבל הוא בריא. והוא מתפקד ומתהלך. הלוואי שנזכה לכך. היה אצלי אדם בן 92, זקוף כמו, לא כמו עץ, כי יש עצים מקופפים, כמו עמוד חשמל, זקוף
נכנס בשתי רגליו, בריא, הוא רצה לשכנע אותי לעשות פעילות גופנית. לא כל כך הצליח בינתיים. ואז כאשר אדם מרגיש טוב, אז הוא יכול לצום. אבל כאשר מדובר בסכן, תשוש לא לצום. ואני אומר, הסכנה הגדולה ביותר, זה לא שהצום יזיק לו, סכנת נפילה. כי בגיל הזה הם נופלים, שם ישמרנו. וכאשר אדם צם, הוא תמיד יש קצת סחרחורת, אפילו אדם צעיר. ואם אדם זקן יפול, זה יכול להיות תחילת הסוף. וזה הטעם העיקרי שאני אומר, בעלי זקנה מופלגת שושים שלא יצומו. אפשר לפסוק שיהיה במיטה כל היום, אבל זה לא עובד. אדם לא במיטה כל היום, זה לא יעבוד, הוא צריך לצאת לשירותים. אז לא תמיד יש שם מישהו, וגם אם מישהו מלווה אותך, אתה יכול ליפול. וזה החשש הגדול ביותר. שואל הרב ריבלין, מאיזה גיל? זה לא תלוי בגיל, זה לא, אני לא יכול לומר מאיזה גיל. זה תלוי לפי המצב שלו. אבל בדרך כלל, הוא דיבר על אישה בת 95. לא, 106. 106. תאריך ימים ושנים, אני מאחל לה שתאכל בהרבה יום כיפרס. שתזכה לאכול בהרבה הרבה יום כיפרס. בגיל הזה חלילה לצום. הנפילה היא סכנה נוראית, ולכן זקן תשוש שלא יצום. שאלה, אחד שיש לו כבר הרבה שנים עיבוי בלב, לפני כחודשיים היה לו פרפורים בלב, ועשו לו היפוך בהצלחה. לפני כחודש הרגיש לו טוב, והשתילו לו קוצב לב, ואחרי החג הוא צריך לעבור אבלציה בלב. ובנוסף, בבדיקה יש איזשהו ממצא לריאה, האם יכול לצום או לא? דוקטור אמיר אורלב, קרדיולוג. שומעים אותי? בלי זה, שומעים. אז הנושא, אחד הנושאים, האמת היא שמחלות לב, אני אולי אשתמש בזה כאיזשהו מבוא, יש תחומים שונים של מחלות לב, יש חולי לב שהם יציבים בבית, כרוניים, חיים שנים רבות עם הטיפול, יש כאלה שהם עכשיו מאושפזים. החולה הזה, אם אני מבין נכון, זה חולה שנמצא בבית, אבל יש לו הפרעות קצב, לוקח תרופות, יש לו מכשיר, זה אומר שהוא מאוד רגיש להפרעות קצב. אני מניח שאם יש לו פרפור, אז הוא גם לוקח מדללי דם, והתרופות האלה, אנחנו, האמת היא שבאופן כללי, אנחנו תמיד מתריעים ואנחנו אומרים לאנשים לא להפסיק אפילו יום אחד בתרופות, לפחות בחלקם, באותם מדללי דם. אתה יכול להפסיק, יש אחוז מסוים לאירוע מוחי. אנחנו מחשבים את זה באחוז לשנה. קשה להגיד כמה ביום אחד, אם הוא לא ייקח, אולי ביום הזה בדיוק יהיה אירוע מוחי. ומה יקרה אם הוא לא ייקח את התרופה שאמורה לשמור לו על הקצב? יכול להיות שבדיוק באותו יום, זה ישפיע על הקצב לב. עכשיו, יש פה המון פרטים, שאיזה תרופה, ויש תרופות שהן יותר ארוכות טווח, ויש תרופות שהן קצרות טווח, ויש כאלה מדללי דם שלוקחים פעם ביום והם ארוכי טווח, ויש פה המון פרטים, ואנחנו יודעים שגם שינוי מלחים בדם יכול מאוד להשפיע על הפרעות קצב. אני חושב שבגלל שיש כל כך הרבה מקרים וכל כך הרבה פרטים, אני חושב שבתור כלל צריך להגיד שחובה על האדם לפחות לשתות. לפחות לשתות שלא יהיה התייבש, שלא יהיה שינוי במלחים בדם. אתה מתכוון לשיעורים? אני מתכוון לשיעורים, כן. שיהיה לו כמות נוזלים, לא יודע, לפחות ליטר, שלא יהיה מצב שיהיה יבש בגוף, את התרופות בוודאי להמשיך. ואני חושב כי כל מצב אחר יכול לשים אותו לידי סכנה. אפשר, אם מישהו מאוד, אפשר לדקדק, לעבור תרופה-תרופה ולראות, אבל אם אנחנו עוסקים בהנהגת הציבור, אז אני חושב שבשביל לפשט את הדברים, בהחלט צריך להגיד לו לקחת את התרופות שלו, בהחלט לשתות. לגבי אוכל, זה נראה לי יותר, כמו שרב אמר, תלוי בתחושה הפנימית. אם אדם חלש, תשוש, והוא גם ככה, הוא הולך לצום לפני הפרוצדורה, אז אולי זה לא טוב שיצטרף צום לעוד צום. זה מאוד אולי אישי, אבל לשתות בוודאי, בוודאי צריך. אז לסכם את הדברים, אני חושב שחולי לב קודם כל, שהתייצאו מהרופא שלהם, הרופא שמכיר אותם, שמלווה אותם, וישמעו בקולו. לפעמים
הרופא לא מסוגל לענות ולהיכנס לתיק האישי הפרטי של כל מטופל. רופאים עובדים קשה מאוד בארץ ישראל, ובפרט לפני יום כיפור, ולכן ככלל חולי לב שלוקחים תרופות, עשו להם להפסיק לקחת את התרופות, ואתה אומר גם לשתות? אני חושב שכן, שבהרבה מהמקרים זה יכול מאוד להשפיע. אפילו מי שלוקח טיפול ללחץ דם, מה יקרה אם הוא ייקח את התרופות והוא לא ישתה? ואז הלחץ דם, הוא לוקח תרופות שמורידות את הלחץ דם, ובאותו יום כמות הנוזלים שלו בגוף תרד, ואז גם ככה מי שלא שותה הלחץ דם יורד, אז יכול עוד יותר, ודיברת על נפילות, תאר לך הוא ייפול מכזה דבר. אז אפשר להגיד אולי לעצור את התרופות ללחץ דם, אבל אנחנו נכנסים פה להמון פרטים, ואם בתור תשובה כללית, בוודאי שהוא צריך להמשיך עם התרופות, ובוודאי לשתות. אם אדם מגיע לידי מישהו שמנחה אותו באופן אישי איזה תרופות להפסיק ותרופות ללחץ דם לעצור, יש לו אפשרות לבדוק דופק או לחץ דם במהלך הצום, שגם זאת אולי שאלה, האם מישהו שמאוד רוצה, האם הוא יכול להשתמש בכל המכשירים האלקטרונים לבדוק כדי שלאפשר לו לצום, אבל להשתמש במכשירים לפקח? אני סבור ש... אני חושב שיצא שכרנו בסדר. כן, אתה צודק. אני סבור שחולה, שמחמת הספק אנחנו מתירים לו לשתות, לא ראוי שאין לו היתר לעבור אפילו לסדר בונן כדי לברר שאולי הוא לא צריך לשתות. זה הדין של ספק פיקוח נפש. אז אם הוא יכול לברר בלי כל איסור, אז ודאי שהוא עליו לעשות כך. אבל לעבור על איסור קל כדי שיוכל לעצום, אני חושב שזה לא ראוי. זה מאוד משתנה, אבל אני חושב שמדובר על סדר גודל של ליטר, זה מה שאדם מוציא, וזה נראה לי בגדר הסביר, זה מה שאנשים ממוצעים שותים בדרך כלל. אמרתי מקודם שוודאי שאין עניין לשתות ביום כיפה יותר מאשר ביום אחר. ואם אדם ישתה לשיעור מתחילת היום ועד סופו, הוא ישתה כמות שהוא לא יכול לשאת. אז אדם ממוצע שותה ליטר, ליטר פסיק שתיים ביום. יש רופאים שממליצים שתי ליטר, מעט אנשים שותים שתי ליטר ביום. ואדם ששותה לשיעורים, גם אם הוא לא ישתה כל חמש דקות, יקבל כמות מספקת של נוזלים. אישה בחודש תשיעי להיריון שהרופאים אומרים שאם תצום היא בטוח תלד. היא גרה באפרת וחוששת שלא תספיק להגיע לבית חולים, בעלה כעת בלבנון ולא יוכל להביא אותה. מבקשים לשאול לה אם תוכל לשתות. כן, אני שאלתי היום כמה שאלות ברוח הזו. אישה שבלידות קודמות ילדה מהר מאוד, וזו שאלה שנשאלתי לפני שעה וחצי, עובר שנמצא הפוך עם הרגליים לכיוון היציאה, והאישה הזו ילדה כמה פעמים מהר מאוד, פעם אפילו ילדה בבית ולא הספיקה לצאת מהבית, אז אסור לה לצום. משום שהצום גורם התייבשות, זה עלול לגרום לידה מוקדמת והיא לא תספיק להגיע לבית חולים, ובמצב הזה הלידה תהיה מסוכנת מאוד גם לה וגם לעובר. היא חייבת להיות בחדר ניתוח במצב הזה, ולכן שלא תשתה, או שיעשו זירוז אם כבר הגיע הזמן לפני יום כיפור. אבל היא לא יכולה לשתות, היא לא יכולה להסתכן בלידה. אז אישה כזאת שתשתה לשיעורים. אישה... קודם כל אני רוצה לקדם בברכה את ידידי, ידיד נפשי הגון, הרב ברנסדורפר, שמפאר את הכנס הזה בכל שנה ושנה, ועוד רבנים חשובים שנמצאים כאן ונכנסו בדקות האחרונות. השואל הרב ברנסדורפר, מאיזה שבוע? מה? אני לא חושב שזה תלוי רק באיזה שבוע, אלא גם בהיסטוריה של האישה, מתי היא ילדה בפעמים הקודמות. אם היא ילדה בדרך כלל בשבוע 40 או שבוע 39, אין סיבה שתשתה כמה שבועות לפני כן, אלא אם כן היא מרגישה צירים מוקדמים ויש לה תחושה שזה הולך לכיוון לידה.
אנחנו מדברים על, דיברנו עכשיו על מקרים קיצוניים, שיש אישה שהיא תצטרך לדעת ואין מי שיסיע אותה לבית חולים, משום שהבעל נמצא בלבנון והיא נמצאת לבד בבית, אז במקרים האלה אנחנו נקל יותר. כן, כבוד הרב, אני רוצה זה ידוע אצל הרבנים שאישה שיש לה צעירים מוקדמים עד חודש תשיעי אומרים, אם מתחילים איזה צעירים, אז אפילו לצעירים מאוד קטנים, אומרים להתחיל בשיעורים תקף. כן. לא לחכות. בחודש התשיעי פוסקים, מקסימום יהיה ילידה. מאיזה שבוע בחודש תשיעי אפשר להגיד מקסימום ילידה? זו השאלה. בתחילת חודש התשיעי בדרך כלל זה עד שבוע ראשון, שבוע שני. אני חושב שבוע 38 של 39, אנחנו לא רוצים לידה לפני כן, אף על פי שהוא כבר לא מוגדר כפג, אבל עדיף ש... יותר טוב שיהיה בפנים מאשר בחוץ בשלבים האלה. אישה בהיריון של תאומים זהים, זאת אומרת בשליה אחת, האם לצום, לשיעורים? הרבה פעמים התייחסנו בכלל לנושא של הריונות. אין לנו גינקולוג פה, אבל אני בטוח שדוקטור מונטר יכול להחכים אותנו. אני חושב... אז תן לי רק לגמור מה שהתחלתי לומר. אני חושב שהריונות תאומים בגדול זה הריון בסיכון. לא חושב שהריון תאומים צריכים לצום. זו דעתי. ככלל, אני פוסק שאשר חנוך הוא לנצח. שחנוך כתוב שעוברות ומניקות, מתענות ומשלימות. ולכן באופן כללי אני פוסק שאישה בהיריון חייבת להתענות. אני יודע שרבים מגדולי ירושלים פסקו אחרת, והייתה לי שיחה מאוד ארוכה עם אחד מגדולי הדור, ודאי, מגדולי ירושלים, הגאון רב מאיר ברנסדורפר, בערוב ימיו היה בא לטייל בלילה ברמות, כשהוא רצה קצת לחלץ עצמות, ולפעמים הייתי מתלווה אליו, היינו מטיילים, וזו הייתה זכות מיוחדת. פעם דיברנו על הנושא הזה של... הוא סיפר לי שבצעירותו היה מחמיר בעניין, אבל... אחר כך הוא נהג להקל כמו רב סוליאן כפישה ורבים אחרים. ולכן, כאשר מדובר בהיריון בסיכון, אפילו לידת היריון של תאומים, אני לא רוצה לקחת אחריות. IVF, זוג שחיכה שנים רבות לאישה בהיריון ב-IVF, איך אני יכול לקחת על עצמי אחריות? אף על פי שלדעת הרופאים הריון של IVF לא שונה מאשר הריון אחר, ובאופן כללי צום לא מזיק להיריון. אבל כאשר מדובר בהיריון בסיכון, גם אני נוהג להקל ולהמליץ שיעורים מתחילת היום כדי לא להגיע למצב של התייבשות ועיבוד נוזלים. ותאומים נחשב תמיד הריון בסיכון. חולה אונקולוגי? בנוגע ל-IVF, מבחינה רפואית, לא רואים הבדל בין IVF להיריון אחר, אבל עוד פעם, מכיוון, יש חלקס מחויקיק, סמל יוד זיים בדיני אגונויס. אז יש מי שאומר שבשעה שדחק אפשר להקל באגונות. שוב על החלקס מחויקיק, איזה אגונה זה לא שעה דחק? מה זאת אומרת שעה דחק להקל באגונות? משום אגונה הקלו ברבונן. יש אגונה שזה לא שעה דחק? אומר חלקס מחויקיק, יש. כאשר מדובר באישה בת 70, והיא אגונה, וכבר היו לה חיים טובים עם הבעל שלה, ויש לה כבר משפחה עם ילדים ונכדים ונינים, זה בשעה פחות שעה דחק. כשמדובר באישה בשון ראשונו, והבעל הלך לאיבוד, זה יותר שעה דחק. אז איזה היריון איננו היריון יקר, וכי יש היריון שהוא לא היריון יקר? ואף על פי כן, היריון של IVF, כשזוג שנים חיכה, ומי יודע אם יהיה לה עוד הזדמנות, ולכן בחיי גוון אני לא אקח אחריות על עצמי, ואני אומר להם, תשאל את הגאון רב משה ברנסדורפר, או תשאל אחד מגדולי ירושלים שנוהגים להקל. שאלה.
השיעורים מתחילת הצום. אני אומר שאתמול באו לשמוע את הרופאים, היום באו לשמוע את הרב. זה ענף כמידה מה שהיה אתמול, מה שהיה שיעור. נכון, דוקטור מונטר? אתמול אתה הייתה להם המרכזי, נכון? מה היה הערות של הלוך למייס? מה אתה הלוך למייס? הם באים היום לשמוע. מה רצית לשאול? שיעורים מתחילת הצום. אני חושב שאישה שסובלת באופן קיצוני מבחילות והקאות, והקאות רבות יכולים גם להביא לאיבוד נוזלים. ומלבד החשש של איבוד נוזלים, זה גם מצבים של צורך עני. כותב האוכל שולחון, והוא צודק 100%, בדיני פיקוח נפש לא צריך להמתין לסכנה. אם אפשר למנוע את המצב הזה, ודאי שמותר ודאי עדיף. אם היא תתחיל לשיעורים, יכול להיות שהיא לא תצטרך לאכול ולשתות יותר. ולכן רצוי שתתחיל בשיעורים כדי למנוע מצב שאחר כך היא תצטרך כמות יותר גדולה. אבי הלוכה בסמן שין מם דלת. אז אני רוצה לקדם בברכה גם את הרבון המגעוינם, הרב דייט של הרב סירותק. אמרתי בתחילת הערב שיושבים כאן רבנים שפוסקים לאלפים, וזכות לנו שהם באים לבית מדרשנו כדי ללבן הלכה. אז אבי הלוך הוא כותב לגב החייל בצבא ניחר, והוא יודע שיתנו לו פקודה לחלל שבת. אסור לו לחלל שבת בתחילת השבת כדי למנוע, כי עכשיו אין אונס, הוא צריך להמתין למצב של אונס. כאשר יקבל פקודה, וזה פיקוח נפש, אם הוא יסרב פקודה, יהרגו אותו, מדובר בצבא הרוסי, אבל זה לא היתה לחלל שבת, טרם קיבל פקודה. זה דין באונס, לא בפיקוח נפש. אונס אין לו אלא מקומו ושעתו, אבל בפיקוח נפש, אם אפשר למנוע את המצב הזה, עדיף. ולכן במצבים כאלה, שיעורים מתחילת הצום, ולא להמתין למצב קיצוני, שהיא תצטרך לשתות יותר. הרב שפרונג. שוב, בדרך כלל מדובר בנוזלים. אם היא מרגישה סובייקטיבית צורך עני, אז זה הדין של צורך עני. יש הבדל בין בחילות... כן, יש הבדל בין בחילות להקאות. לפעמים יש הרבה בחילות, אבל לא בהכרח הקאות. בחילות אין בהם סכנה. בחילות זה לא סיבה לשבור את הצום, גם לא לשיעורים. אם מדובר בהקאות, אם זה מצב קיצוני, שוב זה יכול לגרום להתייבשות. כן, ורק באופן קיצוני, הקאות קיצוניות. חולה אונקולוגי, בדיוק קיבלנו שאלה שהיא אישה שהפילה בעבר, ולכן היא רוצה לדעת אם לצום. צריך לדעת שבערך 20% של ההריונות לא מגיעים לידי בשאלות. זו סטטיסטיקה לא מדויקת, אבל קרוב ל-20% של ההריונות שלא מגיעים לידי לידה. ולכן אין שום סיבה להניח שהפלה היה קשור לצום. כי לפי המדע שבידינו, צום לא אמור לגרום הפלה. ולכן העובדה שהיא הפילה בעבר, גם אם היא הפילה אחרי יום כיפר או אחרי תשעה באב, אין שום סיבה להניח שזה יהיה קשור לצום. לכאורה כמו כל אישה מעוברות שכתוב בשלנו שהן מתענות. הרב שפרונג, כן. אז הרב ברנסדורף, הגאון רב מאיר ברנסדורף, הגאון הגדול, זכר צדיק לברכה, סיפר לי
שפעם הוא פסק לאישה בהיריון שהיא צריכה לצום, ואחרי יום כיפור היא הפילה והוא היה מאוד מזועזע. ואני רציתי להרגיע אותו, ולא אומר, זה יכול להיות שזה רק מקרה שזה היה אחרי יום כיפור, אבל מי אומר שזה קשור? יש הפלות אחרי חנוכה, יש הפלות אחרי איפורים, יש הפלות אחרי תקיע שויפה בראש השונה, יש הפלות בכל ימות השנה. כמובן שפויסק שיש לו לב, ליבוי, לב, לב כל ישראל מרגיש אחריות, אבל זה לא בהכרח קשור לצום. אבל עוד פעם, בעניין הזה יש מסוירס. יש רבנים שנהגו לפסוק שלא יצומו, בבית המדרש הזה אנחנו פוסקים כשולחן אורך שעוברות יכולים לצום. כן. חולה אונקולוגי שלוקח סטרואידים וטוען שזה עושה לו הרגשה, תחושת רעב קשה. האם זה סיבה שהוא צריך לזה לאכול? ויש רופאים שאומרים שזה גם גורם לסטרס, והם חוששים שזה ישפיע על המצב האונקולוגי. באופן עקרוני סטרואידים, לא משנה אם שומעים את זה בסדר. זה טוב. כן, אז באופן עקרוני סטרואידים באמת יכולים לגרום לתיאבון יתר. תיאבון יתר על פניו זה לא מצב של סכנה. אז על פניו הוא לא אמור, אלא אם כן יש איזושהי סיבה שהוא מקבל את הסטרואידים בגלל סכנה. למשל, חולים אונקולוגיים עם גרורות במוח, עם בקצקת מוחית, שבגללם הם לוקחים סטרואידים כדי להוריד את הבקצקת המוחית, זה כבר סיפור אחר לגמרי. בדרך כלל מדובר באנשים שהם בסכנה ממש, והם צריכים לשתות לשיעורים מתחילת הצום. אבל באנשים שמקבלים סטרואידים, למשל כטיפול תומך, אנחנו לפעמים נותנים לאנשים שהם קצת חלשים, קצת עייפים, נותן להם טיפה well-being כזה, מרגישים יותר טוב עם סטרואידים, נותן קצת תיאבון, נותן להם אפשרות להתחזק. עצם הרגשת הרעב מהסטרואידים היא לא אינדיקציה לשבור צום, אפילו לא לשיעורים. בסדר, זה הרגיש קצת רעב, זה לא משהו שמסכן אותו הדבר הזה. העניין של קיב קיבה זה שאלה אחרת, זאת אומרת, זה שאלה האם אפשר לתת סטרואידים במישהו שיש לו קיב, שאלה מה האינדיקציה לסטרואידים על פניו מאוד משתדלים להימנע, במישהו שיש לו קיב בטח פעיל לתת תרופות שעלולות להחמיר מצבים כאלה, בדרך כלל נטייה באנשים כאלה זה מראש לא לתת סטרואידים, אז כל שאלה כזאת לגופה וכדאי לשאול את הרופא המטפל. זה בלי אוכל. בסדר, אז מראש, אם מישהו הוא במצב, וצריך לדון כל מקרה אונקולוגי לגופו, הוא בכלל במצב שהוא יכול לצום. אבל אם הוא במצב טוב ויכול לצום, אז הוא לא ייקח את הסטרואידים ביום כיפור. הוא לא יצטרך לקחת את הכדורים, אלא אם כן יש איזו אינדיקציה רפואית מאוד משמעותית שהוא צריך, ומסתם אז הוא במצב שמלא הוא במצב של סכנה מבחינה אונקולוגית. אבל אם זה רק בשביל ה-well-being, רק בשביל שהוא ירגיש יותר טוב וקצת יתחזק, לא יקרה כלום אם הוא לא ייקח באותו יום, ולא תהיה סכנה שהוא יקבל קיבה בגלל שיום אחד הוא לא לקח סטרואידים וגם לא אכל. הערה קטנה בקשר לחולים אונקולוגיים. מצד אחד, אנחנו אפילו מפחדים לומר את השם של מחלת הסרטן, והרבה אנשים אומרים המחלה הנוראה. אבל אונקולוגיה, חולים עם סרטן, יש מנעד עצום. יש חולים שיש להם גידול, אפילו גידול ממיר, אבל הם חזקים ומנהלים אורח חיים בריא לחלוטין, מחכים לניתוח או בעקבות ניתוח, ואין סיבה שלא יצומו, גם למרות שיש להם גידול, כי הם בעצם מנהלים אורח חיים רגיל ובריא, ועוסקים בריצה ובפעילות גופנית, וודאי שהם יכולים לצום. מאידך עם סרטן מפושט, בפרט בטיפול כימותרפי, לפעמים אפילו לא לשיעורים, אלא לאכול ולשתות לפי הצורך לחזק את גופו. ולכן הנושא האונקולוגי, לתקן אותי אם אני טועה, הוא כל כך רחב, וזה תלוי במצבו של החולה. גמר את הטיפולים כימותרפיים, קיבל טיפול הכי קשה שאפשר. עכשיו הוא מתלבטים לעשות לו הקרנות, כי נשאר משהו קטן. עכשיו הרופאה המטפלת שלו אמרה לו שאם הוא ירגיש טוב, לפי המצב הוא יכול לצום, היא לא רואה בעיה לצום.
עכשיו, הוא הלך להתייעץ לגבי מה שנשאר קצת, אם לעשות הקרנות או לא, אז רופא בשם צבי סיימון משיבה אמר לו שהיות והוא קיבל כימותרפיה כל כך קשה, אז זה מרעיל את הכליות, ולמרות שהבדיקות תקינות של הכליות, הקריטינין בסדר, שלא יצום בשום אופן. אז הוא נבוך, הוא ביקש שאני אשאל ב... אוקיי, אז קשה עכשיו שאני צריך לפסוק בין שני רופאים, אבל אני לא יודע מי הם. נכון, נכון. לא, במיוחד שפרופסור סיימון הוא גם אדם ירא שמיים, אז אני לא יכול בלי להכיר את, את המקרה לגופו. אבל אני רק אגיד באופן כללי, שאנשים שמסיימים טיפולים כימותרפיים, מסתמה מדובר לא על אנשים שיש להם מחלה גרורתית מפושטת, אלא על אנשים שקיבלו טיפול משלים או טיפול מונע, או טיפול שניתן לזמן מסוים. בדרך כלל חודשיים מסיום טיפול כימותרפי, זה מספיק זמן להתאוששות, מסתמה כבר לא סובל מתופעות לוואי של הטיפול, לא מבחינת שלשולים, ואם אין לו שלשולים, אין לו בחילות, הוא שותה ואוכל כרגיל, מרגיש וחזר למצב תפקודי טוב, על פניו, בלי להכיר את המקרה, שחודשיים אחרי שהוא סיים טיפולים והתפקודי כליות בסדר, והוא לא סובל כבר לפחות כמה שבועות משום תופעת לוואי מהכימותרפיה, אז אני בזהירות ובכבודו של פרופסור סיימון, בלי להכיר את המקרה, יכול להיות שעל מקרה ספציפי הייתי אומר שכן, אבל בגדול הייתי אומר שאיש כזה יכול לצום. אני חייב להעיר הערה, בסופו של דבר, אם האיש הזה שאל את דוקטור סיימון או פרופסור סיימון וקיבל פסק, הוא לא חייב לחזור ולשאול את דוקטור רוזנבוב. עכשיו הוא הלך במקרה להתייעץ על משהו אחר, זאת אומרת לגבי ההמשך, והוא אמר לו מעצמו, כמו שהוא אומר, הוא יודע עם כיפה וזה, והוא אמר לו שאתה אסור לך לשמור. אז בקונטרסט שלפניכם יש תשובה שבו אני כותב, רופא שמכיר את החולה דינו כמומחה, גם אם רופא אחר נחשב יותר בכיר, אבל רופא שמכיר את המקרה ואת התיק, דינו כמומחה לגבי אחרים, ויש ללכת אחריו. בפרט כשהוא אומר, לאכול ולשתות, כשהוא מחמיר בפיקוח נפש, אז הכרת המקרה יש בו משקל רב. ובסופו של דבר, למרות שאנחנו מתכנסים עם רבנים, אבל אי אפשר להתעלם מסיב שחנוך ששואלים רופאים ונוהגים על פיהם, ובוודאי כשהוא שאל רופא ירא שמיים, ודאי שיכול לסמוך עליו. שאלה, חיילים שנמצאים בעזה או בלבנון, בכוננות, וייתכן שיצטרכו באמצע יום הכיפורים לפעילות. האם ישתו שיעורים מתחילת הבוקר, או שימתינו ליציאה לפעילות ורק אז ישתו כרגיל? בדרך כלל בדנ"א פיקוח נפש בשבס, אנחנו מתירים לפלוני לחלל שבת בשביל אלמוני. בדנ"א פיקוח נפש יום הכיפורים זה תמיד פיקוח נפש של עצמו. אבל גם בדיני יום כיפר לפעמים אנחנו מתירים לאדם לאכול ולשתות לא רק בשביל עצמו, אלא גם בשביל אחרים. והדוגמאות הבולטות, רופא מנתח שנקרא לניתוח חירום. אין ניתוחים אלקטיביים ביום כיפור. אין ניתוחים מתוכננים. אבל מצוי שמנתח נקרא, הוא חייב לשתות, משום בפרט אם זה ניתוח מורכב, צריך להיות במיטבו. אחות במשמרת ואחיות עובדות קשה מאוד בארץ ישראל, ואם היא במחלקה כמו טיפול נמרץ או מטפלת בחולים שיש בהם סכנה, צריכה להיות במיטבה. ודאי חייל שנלחם צריך להיות במיטבו, וגם לא שיעורים, הוא צריך להיות הכי חזק והכי ערני לשמור על עצמו וגם להילחם ולהגן על אחרים. ולכן לא רק בשעת מלחמה, גם חיילים שנמצאים במערבים או בשמירה במקומות מסוכנים לא יכולים לצום. גם לשמור על עצמם וגם להגן על אחרים, והם צריכים לדעת, כמו שאמרנו בתחילת הערב, שזו מצוותם. חייל שעלול להיקרא לפעילות מבצעית בכל רגע לא יכול לצום, כי הוא צריך להיות הכי ערני והכי הכי בריא וחזק מכל אדם אחר. אז זו מצוותו, והוא צריך לקיים את מצוות השם.
רבנים רבים באו היום בערב כי פרסמנו שאנחנו עוסקים גם לעסוק בשאלות של חולים סופניים, ולכן כאן אני רוצה לעבור לחלק השני של הערב. אז אין לך רב, בפרט רב פוסק לרבים, שלא מתמודד תדיר בשאלות של סוף החיים. והשאלות האלה מתרבות בגלל התקדמות הרפואה. יש בינינו היום הרבה יותר אנשים בעלי זקנה מופלגת, אנשים חולים מאוד, שבכל זאת חיים ואפילו מתפקדים. ואנחנו נדבר בדקות הקרובות על חולים סופניים, מתי צריך להחיות או להנשים או לתת טיפולים אחרים. קודם כל, חולה דמנטי, חולה דמנטי. בהלכה דמנטי, או אלצהיימרס, בהלכה אין שום התייחסות לאיכות חיים. וזה מקשה על הרבה משפחות. אבל אין לנו אלא הלכה המסורה בידינו. ואין התייחסות בהלכה לאיכות חיים. יש התייחסות כפי שתכף נדבר בכאב, אבל הרבה פעמים בני משפחה אומרים, אבל לא מכיר אותנו, הוא לא מתפקד, הוא לא, אין לו שמחת חיים. אבל אין לנו שום מקור בהלכה להקל בפיקוח נפש לאדם שאיננו בדעה צלולה. חיים הם חיים. ולכן אני רוצה קצת להקדים כמה הקדמות. הקדמה ראשונה, חולה שיש בסוכנה חייב לטפל. כותב מגן אברהם שינחוף חסיף יוד, שתי תשובות ברדבז, ג' תוף מם ד' ד' סמך ז', נפשו של אדם איננו שלו, וחי בהם מחייב לא רק פלוני להציל את אלמוני, אלא גם חולה חייב לטפל בעצמו. אין לו את הזכות לומר, טוב מותי מחיי. המגן אברהם ורדבז מדברים על מצב שחולה לא רוצה להתרפות, מחמת פרומקייט. הוא לא רוצה לחלל שבת, הוא לא רוצה לאכול ביום הכיפורים, והם פוסקים בפשטות. זה לא צדקות, להפך, זו עבירה, משום שפיקוח נפש דרך השבת. ומה כאשר החולה אומר, אני לא רוצה להתרפות כי קצתי בחיי? לא בגלל שהוא חושב שזה צדקות, אלא בימות החול. לא מדובר בחילול שבת, לא מדובר ביום הכיפורים. לא רוצה לחיות. לא. חולה לא יכול לומר לא רוצה לחיות. וחי בהם. בעל כוחו אתו חי. אז הראשון שמתייחס לשאלה הזו זה רבי ינקב עמדן במוירו קציו. שין חופכס בהלך השבס. רבי ינקב עמדן אומר, אם החולה לא מאמין ברפואה, לא כופים עליו. אבל אם לא שהוא לא מאמין ברפואה, אלו לא רוצה להתרפות, כופים עליו. רבי ינקב עמדן, שין חוף חס. איגרס מוישה, חושב משפט חלק בייז עין גמל, אומר, כופים על האדם להתרפא. יש שתי מקורות קדומים, רמב״ם ותוספתא. מקורות מרתקים. הרמב״ם בהלכס מאמרים, פרק בייז מלכס מאמרים על הלכה דלת. כותב הרמב״ם, יש כוח ביד חכום מלאקור דובה מנתוי רבקום ועשי כהוראת שעה. והרמב״ם נותן משל, רופא קוטע איבר יד או רגל כדי להציל את החולה. חכום מבטלים מצווה כדי להציל את הקומה השלמה. אז הרמב״ם מלמד אותנו הלכה כבדרך אגב. לא ביום כיפר, לא בשבס, אלא בהלכס מאמרים. כשם שרופא קוטע עבר כדי להציל חיים, כך יש ביד חכמים לעקור דבר מן התורה, אם זה הצולה של תורה. תוספתא, ותוספתא במסכת שקולים. כתוב ממשכנים על השקולים. בית דין יורד לנכסיו של אדם וכופה עליו לתת שקולים. ובתוספתא כתוב, ממשכנים על השקולים, אם אדם חולה לא רוצה להתרפות,
כופתים אותו, קושרים אותו, וקוטים לו איבר כדי להציל את חייו. כך, אם אדם לא רוצה כפרה, קופים עליו את הכפרה. הרמב"ם מדבר בהלכות מאמרים, התוספתא לגבי שקולים, אבל בתוספתא יש תוספת שאין ברמב"ם. כופתים את האדם, קושרים אותו, כופים עליו להתרפא, אפילו בקיטוע של איבר. בעולם המודרני אין כזה דבר, יש אוטונומיה רפואית, והחולה זכאי להחליט אם הוא רוצה טיפול או לא, אבל יש מקרים קיצוניים שהחוק המודרני מסמיך ועדה רפואית ופונים לבית משפט כאשר מדובר בטירוף. היה מקרה, אחד מבתי החולים בארץ, של אישה בהיריון, והיה מצב של סכנה גם לעובר וגם לאם, והיא לא רצתה ניתוח. והרופאים אומרים שללא ניתוח האישה מתה וגם התינוק מת, אבל עיקר חיי האם. ושאלו אותי, ואני אמרתי שלהלכה היא חייבת להתנתח. פנו לבית משפט, בסופו של דבר לא היה צריך פסק של ערכאות, והיא נותחה. אבל אז לפי הלכה כופים על אדם להתרפא. אמנם, אומר רבי ינקה ומדן, אם החולה מסרב בגלל שהוא חושש מכאבים, אז לא כופים עליו. ארבעה מגדולי הדור פסקו הלוך על המייסה, כאשר מדובר בחולה סופני שסובל ולכן הוא לא רוצה טיפול מכאיב, אין כופים עליו את הרפואה. זה פסק מחודש, כך כתוב בשלוש תשובות באיגרס מויש, חשמש בות חלק בי זין ג' עין ד' עין ה' מן חשלוימה, חלק א' צדק א' חוף ד' קריינה דאיגרתה, הסטייפלה, למרות שלא עסק בפסק הלכה, אבל יש מכתב מרתק, קוף צדק, בקריינה דאיגרתה, יש מכתב של הסטייפל, הוא כותב כנראה לחולה, שאנשים חושבים שתמיד יש מצווה לטפל ולהציל את החולה. וגם אני חשבתי כך, שמעתי כך בילדותי, כך כותב הסטייפלר, אבל אני חושב שזה לא נכון, שאם אדם הוא חולה סופני ומתייסר, לא כופים עליו לטפל. וצורך אין גודל, כי בכל זאת הוא לא מביא מקורות רבים והוא לא עסק. כך הוא כותב בסוף המכתב, אבל כך הוא כותב. עובדה ידען, קרוב משפחתנו, דרך מחותונים, שהלך לסטייפלה, והיה לו סרטן, בלתי ניתן לריפוי, והוא לא רצה לטפל בכימותרפיה, והסטייפלה אמר לו, אני במקומך לא הייתי מטפל. זה עובדה שאני שמעתי ממקור ראשון. סטייפלה אמר לו, שאני במקומך, לא הייתי מטפל. מה? לא יודע, אני לא חושב שהוא היה בטלן. כימותרפיה גם בזמנו היה טיפול יעיל, לא תמיד להציל חיים, אבל להאריך חיים. מדובר בחולה סופני, אני רוצה להדגיש, מדובר בחולה סופני מתייסר. רב מוישה, רב שמעון זלמן, הסטייפלר, בקשר לדעתו של רב אליושיב יש גרסאות שונות, אבל רבי יצחק זילברשטיין בכמה וכמה תשובות שראיתי מעיד גם בשם השוור שלו. חייבים לתת נוזלים, חמצן, מזון, אבל לא שום פעולה, מה שמוגדר בשפה המודרנית פעולה הירואית. תכף נדבר על אחיה. אז בקשר לקיטוע איברים, יש מחלוקת בין רב מוישה ורב שמעון זלמן. רב מוישה כותב, אם חייבים לקטוע איבר, ובדרך כלל קוטעים איבר כי יש נמק. עכשיו במלחמה לדבנינו הרב יש הרבה הרבה חיילים צעירים קטועי איברים. ונכתבתי תשובות מאוד מרגשות בתחום הזה. בקשר לנוחס תפילן, אני באמצע לכתוב תשובה עכשיו, אם אפשר לצי סידי חוי וסדלת מינימום פרוטזה.
אדם שלוקח לולב עם פרוטזה מיד מלאכותית, האם יצא ידי חובתו? שאלה שלא ראיתי אף אחד דן בו. כי המצב הזה מאוד לא מצוי ולא שכיח, לדאבון לב עכשיו זה שכיח. שאל אותי חייל צעיר כשהוא מקבל פרוטזה, האם לברך שחיונו? אני אומר רבוי נשאלו אלו, לברך שחיונו על יד מלאכותית. בכל אופן, בדרך כלל אצל אנשים מבוגרים קוטעים איבר רק כשיש נמק. כשיש נמק, קיטוע זה הצלה היחידה. הם לא יקטעו את האיבר, הוא ימות אותו זמן קצר. ובשום זלמן אומר, אם החולה לא רוצה, שומעים בקולו משום כבויד הבריאס. וזה תמוע בעיניי. למה זה כבויד הבריאס? צריך לשכנע אותו שיש מצבים. זה לא ביזיון, אם חסה על אדם רגל, כל עוד יש לו ראש. רב מוישה אומר, כופים עליו קטיעת איברים כדי להציל את החיים. אז רב מוישה באותה תשובה, עין דלת חלק בייז, הסיפור עם הקיטוע איבר, אני לא בטוח שכתוב במנחה שלוימה, אבל זה כתוב בשולחן שלוימה. אז אני חייב לספר לכם סיפורים. בבית מדרשנו היה יהודי יקר של עת זקנותו, צלצלו עליי מבית חולים, אם אני יכול לתת לו חיזוק, כי הרופאים אומרים יש לו נמק, חייבים לקטוע לו רגל, והוא מפחד, הוא לא רוצה. אמרתי למשפחה, זה לא שיחה לטלפון, איזה בית חולים הוא... רבע שעה אחר כך ביקרתי אותו. אמרתי לו, לפני 20 שנה רקדת בקופס בבית מדרשנו עם נכד בשם אביחי. איחלתי לך שנרקוד ביחד בחתונה שלו. הוא הולך להתחתן בעוד 3 חודשים. אם אתה תמות, מה יאמרו על הברכות שלי? אמרתי לו. אמרתי לך שנרקוד בחתונה. ועוד 3 חודשים יש חתונה. תעשה את זה למעני. הוא עבר את הניתוח, קטעו לו רגל, ורקדנו ביחד בחתונה. הוא ישב בקיר בסי גלגלים, אבל רקדנו. הוא חי עוד 3 שנים. הגעת עינק לך, הוא השתתף בשמחות משפחתיות. הוא לא הפסיק להודות לי, שדחפתי אותו לעשות את הניתוח הזה. אז... רופא מתייסר, סופני, לא כופים עליו טיפול. ופסקתי להרבה אנשים שפחדו מכימותרפיה. כימותרפיה זה תמיד טיפול קשה, עם תופעות לוואי, אתה לא חייב. אני ממליץ לעשות את זה, להרוויח עוד קצת חיים, יהיו לך ימים טובים, טובים יותר, טובים פחות, אבל 4 גדולי הדור פסקו, שחולה סופני מתייסר, לא כופים עליו, והוא זכאי לא לקבל טיפול. האם יש מקור בכלל לחלק בין חולה סופני לחולה אחר? יש מקור. זה סתירה בין 2 סוגיות. יום הפהי כתוב, חל הנשבס ושל חיישו, ועד אזור רחוב זין כתוב לחיישו, לא חיישינן, לא נכנס בעריכות, אבל הפסיקה של הגדוי למנהל, כאשר אדם הוא חולה סופני, לא חייב. החייה. בדרך כלל בחולה... לא, על זכותו, זכותו לא. הרבה פעמים חולים במצב הזה באמת לא יכולים, אז אנחנו שואלים את בני המשפחה. וגם פה יש הבדלים בין רב מוישה לרב שונה זלמן. מה מקור סמכותם של בני המשפחה? מי סמכו? רב שונה זלמן אומר שבני המשפחה אולי שמעו ממנו מה הוא היה רוצה, ואם לא שמעו ממנו, הם יודעים להעריך לו יכולנו לשאול את החולה מה היה רוצה. זה מקור סמכותם של בני משפחה, ליבא דרב שונה זלמן. רב מוישה יש לו הדגש אחר, רב מוישה אומר, מן הסתם אדם סומך על בני משפחתו, אם הוא במצב שהוא לא יכול להחליט, על מי היה מטיל את האחריות? מן הסתם היה אומר, תשאלו את האישה שלי, את הילדים שלי. אז שניהם הסכימו שכאשר החולה אין בידו להחליט, הסמכות עוברת לבני המשפחה, אבל יש פה 2 סגנונות. למה?
או משום שהם יודעים לשער מה שהוא היה רוצה, או משום שדעתי סמכה עליהם. אבל שניהם מסכימים, כשיכול, לא יכול להביע דעה, שואלים את בני המשפחה. רב מוישה מחלק בכך, חולה סרטן שקיבל דלקת ריאות, ורב מוישה אומר, בסרטן לא חייבים לטפל, אבל בדלקת ריאות כן חייבים לטפל. ככה פוסק, זה עיקרון? זאת אומרת, אנטיביוטיקה תמיד צריך לתת אם יש לו משהו? אני חושב שאנטיביוטיקה צריך לתת כמו שצריך לתת מזון ונוזלים, כי אנטיביוטיקה לא כואב, וזה הפך להיות טיבול כל כך סטנדרט, כמו חמצן. לפני 500 שנה אי אפשר היה לתת חמצן, גם לא לפני 200 שנה. אבל מכיוון שחמצן יש בידינו לתת, החמצן זה כמו אוכל. אותו דבר אנטיביוטיקה. חייבים לטפל, ובדרך כלל אנטיביוטיקה גם יקל על החולה. כי זה יוריד לו את הדלקת ריאות. ולכן אנחנו חייבים לטפל בדלקת ריאות, גם כדי להקל על החולה. אז יש פה שתי כללים. אחד, מה שנוגע למחלה היסודית ומה שלא נוגע למחלה היסודית, ושתיים, מה שקשור לטיפול שגרתי וטבעי, תזונה כן. ותרופות. כן. בדין אנטיביוטיקה כדין מזון. אז יש איזושהי זכות לא לחיות אותו? לעשות אחר? לא תמיד יש בידינו לוודא אם אדם סובל או לא. יש איזשהו אינדיקציות, אבל לא תמיד אנחנו יודעים. העובדה שהוא מחוסר הכרה לא אומר בהכרח שהוא לא סובל. מערכת עצבים שקשור לכאב, לא תמיד קשור בהכרה הקוגניטיבית. ואני חושב שאם באופן כללי הוא חולה מתייסר, בני המשפחה יכולים להחליט לא להאריך את חייו באמצעים לא שגרתיים. גם שזה כמה זמן לא מתייסר, כאילו לא מתלונן. חלק מהגדולים שציינתי מדברים גם על סבל נפשי ולא רק על סבל גופני. חובש איחוד הצלה ששואל כמה פעמים הוא נכנס למצב של החייה, הוא נקרא לקריאה, ורואה חוסר הכרה בלי דופק. אז הוא מתחיל לעשות החייה, משפחה חילונית, אומרים, עזוב אותו, בסדר. אז לפי הכלל, לפי החוק, צריך DNR, אז אין להם DNR, אבל יש שם איזשהו פרמדיק בכיר, אומר, עזוב אותם, זה בסדר. האם הוא חייב להיכנס, לפי הפרוטוקול, הוא חייב, הוא כפוף לפרמדיק הבכיר. אז יש פרמדיק בכיר חילוני, משפחה חילונית, ומחוסר הכרה, לא מכיר המצב. אני לא חושב שהוא יוכל להיות בבית שאיננו הבית שלו, כשיש פרמדיק בכיר ממנו והמשפחה מתנגדת, זה לא הפקר, הם יזכו אותו מהבית. הוא לא חייב ללכת מכות עם משפחה כשהם לא רוצים שיטפלו בחולה. הוא צריך להשתדל, יש מצפון, זה קרה לו הרבה פעמים, יש לו מצפון, האם הוא צריך להשתדל לשכנע? סטטיסטית, ברוב המקרים החייה לא עוזרת. סטטיסטית, ברוב הגדול של המקרים החייה לא עוזרת. סטטיסטית, ברוב המקרים, כשיש דום לב, החייה לא עוזרת. יש אחוז קטן שזה מצפון. לא, לא, לא. בדרך כלל, כשיש דום לב, החייה לא עוזרת אפילו מיידית, ברוב המקרים. תמיד עושים די החייה בדום לב. אם אין דום לב, לא עושים החייה. הזקנה... בקשר לזקנה, זקנה היא תמיד סופנית, אבל היא לא תמיד המחלה. אבל יש זקנים שלא רוצים לחיות. נו. אבל הוא כאבים הגדולים, יש לו כאבים, הוא לא בהכרח חולה. הגוף מתפרק בזקנה, וזה סופני, אבל אני סתם אומר זה סופני, אבל הוא קרוב לסוף. החיים הם סופניים, ולא רק הזקנה. נכון. אף אחד לא חי לנצח, אבל יש מושג של מחלה סופנית. וזה באמת דיון נרחב בפויסקים, מה זה חיישו? רשי, יום הפהי, שם כתוב, מחר אנשבס חיישו. רשי כותב יום או יומיים.
אבל רש"י כותב יום או יומיים לחומרה, לא לכולה. גם אם הרופאים אומרים אין לו אלה יום או יומיים, אף על פי כן מחללים שבת. אבל כאשר אנחנו רוצים לדון לכולה, להקל, מה זה חיי שואה? יש שלוש גישות. אחי עזר, כי בדוילס האחרון הם רבים הגדולים שדנו בשאלות האלה. אחי עזר יורדי את הסבוב, כותב שישה חודשים. ומעניין, איך הוא הגיע לשישה חודשים? דווקא בחוק המודרני, שישה חודשים. זה חולה נוטה למות. למה? כי הסטטיסטיקה מוכיחה שבדרך כלל עד שישה חודשים הרופאים יש להם הערכה מדויקת. כשרופאים אומרים, החולה הזה יש לו שלושה חודשים, ארבע חודשים לחיות, בדרך כלל זה מדויק. כשאומרים שנה, שנתיים, זה יכול להיות 10 שנים. ולכן, לא ידע, חיי זה כיוון לרפואה מתקדמת 100 שנים אחריו. רב שלוימה קלוגה חוכמה שלוימה, קופנו נבוב ביורדיה, איגרס מוישה חושב משפוט בי זיין גמל, כותבים 12 חודש כמו טרייפה. וזה ניחוש, מה זה קשור לטרייפה? מה זה קשור לטרייפה? זה אדם חולה, הוא לא טרייפה. בתשובה אחרת, איגרס מוישה, יורדיה, חלק גמלה מדבוב, אומר, זה לא תלוי כלל בזמן. חולה שמתנוון והולך, בתנאי שחייב בסכנה מיידית, זה חולה, זה חיישו. עכשיו, מתנוון והולך, אם הוא לא בסכנה מיידית, זה לא חיישו. יש מחלות שאנחנו קוראים מחלות פרוגרסיביות, כמו ניוון שרירים, ALS, גם סוג של ניוון. אנשים חיים איתם שנה, שנתיים, שלוש, לפעמים 5, 6, זה לא חולה סופני. וחייו לא ניתן, לא תלולים לו מנגד, הוא לא נמצא. אבל אם הוא בסכנת חיי מיידית, כמו חולה סרטן, ומסנוון והולך, זאת אומרת מחלה פרוגרסיבית, כותב למוישה בתשובה אחרת, זה חיישו. ובאותם מצבים הוא זכאי לסרב טיפול. דוקטור רוזנבוים, מה רצית לומר? כן, זה רק רציתי טיפה לסנגר על הכימותרפיה. אני לא מדבר אפילו על מצבים שלפעמים אנחנו מציעים כימותרפיה לאנשים שזה ממש למטרת ריפוי, אנשים שמחי ניתוחים וצריכים לקבל טיפול משלים או טיפול מונע, כי טיפול בגרורות מיקרוסקופיות אם יש, ששם אני חושב ראוי עד כמה שאפשר לשכנע ולא לתת לאנשים לסרב לזה, אבל אפילו במחלות גרורתיות שאנחנו יודעים שאין סיכוי לריפוי, אבל שיש הוכחות ברורות וחד משמעיות שהכימותרפיה יכולה להאריך חיים, ולא רק להאריך חיים, אלא כמה שזה נשמע מוזר, יש הוכחות שזה משפר מאוד את איכות החיים. כי אנשים שמגיבים לכימותרפיה, ויש הקטנה של הגרורות, זה יכול דווקא להקל על כאבים. עכשיו, אנשים באמת מדמיינים, כששומעים על כימותרפיה, מדמיינים אנשים ששוכבים במיטה, קרחים ומקיעים. והיום שלא מה שהיה לפני 20 שנה, יש טיפול תומך מאוד מאוד טוב. היום התרופות נגד בחילות הן מאוד טובות. היום זה לא מאוד שכיח שאנשים מקיעים מכימותרפיה. קצת בחילות לכמה ימים. יש היום תרופות מצוינות לזה. ואני חושב שלא מן הראוי לסרב לכימותרפיה עד שלא שומעים מרופא על התופעות לוואי ספציפיות של כימותרפיה ספציפיות, כי יש דברים יותר קשים ודברים פחות קשים. ואם אנשים מסרבים בלי שיש להם את כל המידע על הטיפול ועל האפשרות בטיפול התומך, אני חושב שעדיף קודם להיפגש עם אונקולוג, שזה ספציפית התחום שלו, לפני שמסרבים, ואחר כך אם מסרבים, אז אני, כל מה שהרב אומר, אני לא... לכן היום התופעה הזאת של הסרבנות הולכת ופוחתת. אני כל כך מודה לך על ההערה הזאת, כי היא הערה כל כך חשובה ונצרכת, כי יכלו להבין אותי לא טוב. אני התייחסתי לחולה סופני עם סרטן מפושט שמותו קרב, והוא אומר, די, כבר אין לי כוח לסבל. אבל בדיוק כפי שאתה אמרת, לפעמים כימותרפיה יביא רפואה ואיש יוכל להאריך ימים,
וגם כשמדובר במחלה חסוכת מרפא, אבל הוא יכול לזכות לשנים רבות, וגם לאיכות ולשמחות, וחשוב מאוד. הפחד מפני כימותרפיה צריך להפיק קצת, ושאנשים באמת יבינו שכימותרפיה זה לא סם המוות, ולא הולכים להרוג אותך, אלא לעזור לך. זו הערה מאוד מאוד חשובה, ואני מודה לך. דוקטור מונטר רוצה להגיד כמה מילים על הנקודה. רציתי להשלים קצת את דברי דוקטור רוזנבאום, שיש הרבה חולים סופנים שאינם חולים אונקולוגיים. גם דוקטור לב יכול להעיד על זה, חולים קרדיאליים, חולים מחלות ריאות ומחלות כליות, חולים עם דמנציה סופנית. כאילו, הנושא של חיי שעה הוא, המודל הקלאסי הוא החולה אונקולוגי, אבל יש המון מתעסקים עם זה, המון בבית חולים. התמותה במחלקה פנימית רגילה, כל חודש היא פחות או יותר 10%. זאת אומרת שאחד תוך 10 אנשים שנכנס למחלקה פנימית, הוא לא יוצא ממנה, וחלקם זו מחלות סופניות, ואנחנו לא מחלקה אונקולוגית. אז אנחנו רואים הרבה אנשים, רובם מבוגרים, אבל לאו דווקא שיש מחלה, יש להם מחלה סופנית, והנושא הוא נושא הרבה יותר רחב מאונקולוגיה, ובאמת יש שאלות מאוד חמורות לגבי הערכת חיים של חולים שסובלים, ולפעמים לא הביאו דעתם לגבי הנושא, וזה מאוד קשה. לא תמיד המשפחה גם היא נאמנת, אנחנו מרגישים, זה עניין שאי אפשר להסביר את זה לגמרי בצורה שכלית, אבל אני יודעים, כאשר משפחה מכירה את החולה ומתכוון לטובתו, למשפחות שלפעמים היחסים ביניהם לא כל כך טובים וקשה לצמוך עליהם. ואנחנו, איזה התלבטויות יומיומיות, אני בטוח שדוקטור אורלב גם יכול להיות בחולים הקרדיאליים הסופנים, וגם אפשר להקל המון בחולים האלה, להקל על הסבל שלהם בצורה מאוד משמעותית. זה לא רק קיצון להאריך חיים או לא להאריך חיים, יש גם להקל עליהם בצורה מאוד משמעותית, לעזור להם לעבור גם את השלב הזה בצורה מאוד איכותית. ויש מקצוע שלם על הנושא הזה, וצריכים להשקיע. רופאים, אנחנו חייבים להשקיע בזה הרבה יותר ממה שהשקענו בעבר, כי אנשים מאריכים חיים ויכולים להגיע לשלבים כאלה. אני חושב שחשוב מאוד ההערות ששמענו גם מימין וגם משמאל. יש הבדל, חולים סופניים שאנחנו יכולים באמת להציע להם גם איכות חיים וגם הקלה על ייסוריהם, ודאי שאנחנו מצווים, וזה כל התחום של רפואה פליאטיבית, זה טיפול בכאב, ויש התקדמות עצומה בתחום הזה. אני בדברים שמעתי התייחסתי לחולה סופני שמציעים לו טיפול קשה, כואב, והוא אומר סובייקטיבית, קשה כוח הסבל, אני כבר לא יכול לסבול, ואני לא יכול לחיות עם הכאבים האלה, זכותו לא לקבל טיפול. אבל ככל שאנחנו יכולים לטפל ולהציע ולהקל, ודאי שאנחנו מצווים לעשות כאן, וכל רגע של חיים זה, מה יסיין אין אדם חי? המאירי. יום הפהי כותב שבמחל אנשי בזרחה ישו, כי ברגע אחד אדם יכול לחזור בתשובה ולתקן חיים שלמים. והמשנברור כותב, אבל אין ללמוד מכאן שאם הוא לא בר דעת, שלא מצילים חי ישו, אנחנו לוקחים את המאירי הזה כתמרור מוסרי, אבל לא להקל בפיקוח נפש. תינוק שנולד עימום לבבי קשה. האם ההורים יש להם זכות להגיד, אנחנו לא מוכנים לעבור את התהליך של כמה שנים של כמה ניתוחים, ואנחנו לא רוצים או שהם מחויבים? אני חושב שברגע שתינוק נולד, אנחנו צריכים לעשות כל דבר, להציל את חייו ולהאריך את חייו. בנוגע להחייה, שאל הגאון הרב דייטש, צריכים להחיות אדם, כשיש סיכוי שיחיה. אבל בדרך כלל כאשר מדובר באדם בעל זקנה מופלגת, שיש לו כבר heart failure, הלב פשוט כשריר, כבר לא מספיק חזק, אין שום טעם לעשות אחייה. באחייה, בדרך כלל, בפרט אצל אנשים מבוגרים, מרסקים את הריאות שלהם, כי העצמות כבר מאוד, מאוד שבריריות, וזה סבל גדול. ואם הלב כבר אין לו כוח, אז יקרה בעוד שעה, או בעוד שעתיים, או בעוד יום,
ואין שום הצדקה לעשות החייה ולרסק את עצמותיו ולגרום לו כאב עצום כאשר אין תוחלת בהחייה הזו. צריך להחיות במקרה של טראומה, תאונת דרכים, דלקת, או כאשר ההחייה יכולה, יש סיכוי שאפשר להחזיר אותו לא לנעוריו, אבל לפעילות לבבית סבירה. א', רוב ההחייאות זה בשטח, מגן דוד, הצלה. האיש מתמוטט, אין לו דופק, מחברים מוניטור. יש דום לב, שהלב מרפרף, ככה עושה איזה רפרוף, ואז נותנים את המכות חשמל, שם הסיכוי הכי טוב. אגב, יש פער, פעם מישהו בדק, בכל התוכניות טלוויזיה, השיעור הצלחה של החייאות זה 80%, במציאות כמו שאמרו זה 10-20%. ואז האנשים מתפלאים, אוי, מה, אחיה, איך זה לא הצליח? אז האמת שברוב המקרים, אם זה רפרוף ונותנים מכת חשמל, יש סיכוי טוב. אבל בדום לב לא נותנים מכת חשמל. דום לב זה מונח עממי. עממי, כן. לא, אבל מכת חשמל זה לא תחליף לעיסוי. מדובר בשתי דברים שונים. אין ספק. אחרי מכת חשמל עושים עיסוי. אבל השאלה מה הקצב הראשוני שמחברים רואים קו ישר, אין צפצוף אגב, זה קו ישר, עושים החייאה, אבל הסיכוי לצאת מהחייאה כזו הוא מאוד נמוך. כמובן השאלה מה גרם לזה וכולי. לפעמים יכול להיות בכלל דימום מוחי או משהו במוח שגרם בסוף שהלב יפסיק לעבוד. אבל התשובה היא, לפחות ברגע הראשון אין מושג, ולכן עושים החייאה לכולם. זה אומר, אם נגיע לידי מצב כזה, אז האם לעשות החייאה, ויש מצבים שהאמת שאנחנו יודעים שהסיכוי הוא אפסי, מונדר דיבר, הסיכוי הוא אפסי, מישהו סביב זיהום מגיע לכדי החייאה, הסיכוי הוא אפס בערך, ואיכשהו מדברים עם המשפחה כדי להכין אותם, כי יש כאלה אומרים לעשות הכל, ופה בצד אל פרל, שדוקטור פרל שהיה פה פעם כתב על זה איזשהו מאמר, שהמשפחה אומרת שתעשו הכל למה הם בדיוק מתכוונים, הכוונה אולי שלא יסבול, אבל לפעמים שעם סט המחלות, עם התפקוד הלב הבסיסי, עם תפקוד כלייתי הבסיסי, עם הגיל, עם המצב מנטלי, אנחנו לפעמים יודעים להגיד מראש שהסיכויים הם מאוד נמוכים. אז עוד פעם, כפי שאמרתי, בשטח חייבים לעשות החייאה. וגם החוק מחייב פרמדיק שמגיע לעשות החייאה, כי הוא לא יודע מה המצב. אבל כפי ש... דוקטור אולב אישר, גם בשטח הסטטיסטיקה מאוד נמוכה, בדרך כלל החייה לא מועילה. כאשר מדובר באדם זקן ופשוט הלב כבר לא מתפקד, קודם כל זה לא יועיל, וגם אין הצדקה, אין הצדקה לשבור את צלעות האב כאשר... כן, כן. אני חושב ש... יש אלפי מקרים כאלה שאחרי החייה. לא, אבל לא זקן עם heart failure, לא זקן. לא, אבל הרב, בכל זאת, צריכים להבין גם מה המחיר השני, כי מה שקורה, בדרך כלל, באוכלוסייה המבוגרת נמצאת מאושפזים במחלקות הפנימיות, החיות קרדיאליות, עיסוי לב, זה לא עוזר. הרבה פעמים באים משפחות ואומרות, אנו צריכים לשאול את הרב. אז הרב אומר לעשות הכל, אומר לי, אין פה שאלת רב, כי העיסוי קרדיאלי הוא לא יעזור, החולה יותר מדי חולה, זה לא יעזור. אבל השאלה האמיתית בדרך כלל היא לא העיסוי, היא שאלת של הנשמה. חולה שמגיע, יש לו דלקת ריאות, לא עושים לו החייאה קרדיאלית. אם אנחנו לא נחבר אותו למכונת הנשמה, הוא לא ימשיך לחיות. אם נחבר אותו, ימשיך לחיות. אז זה מאוד תלוי בהרבה גורמים. אם החולה יש לו רק הריאות חולות, אבל אם גם הכליות חולות, יש עוד... אנשים מחליפים בין הנשמה להחייאה. מדובר בשתי כן. סוגיות שונות. וגם לגבי הנשמה, אני אומר צריך להנשים כשיש שיקוי להוריד מן ההנשמה. וכאשר הרופאים אומרים, למשל סטן ריאות מתקדם, ואין שום סיכוי להוריד מן ההנשמה, לא צריך להנשים. מנשימים כאשר יש סיכוי שהחולה יתושש, כשהוא מדבר בדלקת ריאות קשה או טראומה, כשאין שום סיכוי להוריד מן ההנשמה, לא חייבים להנשים. מה הקנה מידה? גם ההנשמה...
היא מאוד קשה לגוף, זה לא חמצן. מחדירים בלון לתוך קנה הנשמה כדי להרחיב את הסימפונות, וכשאין סיכוי להוריד מהנשמה, לא מנשימה. אז אלה בדרך כלל ההנחיות הכלליות, פסקי ההלכה הכלליים. מה הקנה מידה לקבלת מורפיום לחולה סופני על ההשלכות של זה? זו סוגיה מאוד מורכבת, כי יש רבים שאומרים שמורפיום יקצר החיים. ואף על פי כן, כשאין דרך אחרת להקל על כאב, נותנים מורפיום. אני חייב להיות מאוד אישי, כשאשתי, זכרונה לברכה, שכבה בבית חולים בימי האחרונים, בגלל סרטן בריאות, ביקשתי מן האחיות לתת לה יותר מורפיום, ראיתי את הסבל שלה, וכשאדם סובל, אנחנו חייבים להקל על, על סבלו, אין מצווה גדולה מזו. מורפיום מדכא את, את מערכת החיסונית, ולכן החולה מרגיש פחות כאב, פחות מצוקה נשימתית, ולכן הוא גם לא מתאמץ לנשום. יש אומרים שמכיוון שהוא לא מתאמץ לנשום, אז הוא ימות יותר מהר. יש על זה ויכוח, לא כולם מסכימים שמורפיום מקצר חיים, אבל גם אם כן, כשאנחנו לא מתכוונים לקצר חיים, אלא להקל על סבל, זה מה שצריך לעשות. פרופסור יעקב ראו, מה? אז אני אגיד לך משהו, יש תשובה בדברי יעצב, רמטס, יש תשובה של מוידי ורבי בדברי יעצב. והוא נשאל אם זה ראוי שקרובי משפחה, בני דודים ראשונים, יעשו שידוך. ודברי יעצב אומר, לא צריך לחשוש. כי עובדי ידן ששני בניו של הדברי חיים השתתחו ביניהם, והיה להם את הברוכה של הדברי חיים. אני אומר, אם היה לי את הברוכה של הדברי חיים, גם אני לא הייתי חושש. אז היה להם את הברוכה של הדברי חיים, אז הם לא חששו. אז ולכן פרופסור יעקב ראו, שהוא רופא בכיר בשערי צדק, איש ירי שמיים, תלמיד חכם, הוא סיפר לי שהוא שאל את רב מוישה, הוא היה רופא צעיר באמריקה, הוא שאל את רב מוישה בדיוק את השאלה הזו, לתת מורפיום, ורב מוישה אומר, אם נותנים מורפיום כדי להקל על כאב, זה מה שצריכים לעשות. אין דרך אחרת. משה רב שלום זמן התבטא על זה, אין לך חסד גדול מזה, ואוי למי שמונע את זה. אני שאלתי את הרב אליושב, הייתה שאלה בזמנו, אז הוא ענה לי שאלה אחרת, הוא אומר לי, מאיפה אתה יודע שהייסורים לא יקצרו את החיים? אולי הייסורים מקצרים את החיים? מאיפה אתה יודע מה המשקל של שדים? אולי על ידי שאתה מקצר, מוריד את הייסורים, הוא יחיה יותר. לעשות את זה בצורה שלא יהיה ברור שהנתינה עצמה בצורה מיידית גורמת למה. אז יש לנו עדות של שלושה גדולי עולם. של מוישה, רב שם זם, אבל ישב, אלה היו הפוסקים הגדולים ביותר שהיו לנו בדורות האחרונים, וברור כשמש שכך צריך לנהוג. הסיכוי קטן מאוד. האם אנחנו לא פוגעים בחשש של גויסס וקירוב מסוסי, אולי עדיף שבעלתה זה בשלב מצוין? אנחנו לא יודעים להגדיר בדיוק מה זה גויסס, ואולי זה קצת פלא באמת, כאף אחד מן הפויסקים לא דן. אף אחד מן הפויסקים ראשונים אין לנו הגדרה מה זה גויסס. קרוב לומר, מי שעמד ליד חולה בסוף חייו, בדרך כלל יש איזה שהם חרחורים, ורואים גם על המוניטור שערכים, מה שקרוי קריצת מערכות, multi-system failure, זה מן הסתם גויסס, ואז כבר אין מה לעשות, אז כבר לא מטפלים, אז כבר אין סיבה לנגוע. עד השלב הזה אנחנו מטפלים כל מה שצריך להצלת החולה. רבויסי, אני רוצה להודות לכל הרבנים הגאונים שפינו את זמנם. אני מקווה שהיה תועלת. אני חושב שהיה תועלת, בפרט שנגענו בסוגיות שלא עסקנו בהן בעבר, לא רק לסוגיות של צום ביום הכיפורים, אלא סוגיות חשובות של שנמצאים כמעט בכל משפחה, באיזשהו שלב, כאשר
אנשים מארחים ימים, שנשמע רק בסוירס טויבס ישועס ונחומס, ונקווה שכל סור שונה וכיר אלו יסייו, תוכל שונה וברך יסייו, ושתה שנה זו שנה סגאולה וישוע, ומהירו וימינו, אמן. אגוד גבן שטיון.